במהלך הלילה נערכו פשיטות של כוחות שריון וחי"ר. הפשיטות האלה הן פשיטות שהורגות חוליות מחבלים שנערכות לקראת השלב הבא שלנו במלחמה. זה פשיטות לעומק בקו המגע. הפשיטות האלה גם מאתרות ומחפשות כל מה שאנחנו יכולים לקבל במידע לגבי הנעדרים והחטופים. יש מטס שתוקף עשרות נקודות שבהם אנחנו מבינים שמתכנסים מחבלים, שמתארגנים מחבלים לקראת השלבים הבאים במלחמה, והתפקיד שלנו הוא לצמצם את האיומים האלה. ולכן כל זמן שניתן לנו אנחנו מנצלים אותו על מנת לשפר את המוכנות שלנו ואת היכולת שלנו לבצע את התמרון בצורה הטובה ביותר.